אז אני לא רוצה לדבר על, על הממשלה, ולא רוצה לדבר על פשיסטים, גם לא רוצה לדבר על דמוקרטיה, או על הפיכה שלטונית, ולא על בית משפט וחוקים ופגיעה בזכויות, לא רוצה לדבר עליהם. אני רוצה לדבר על חתולה. חתולה של משפחה שגרה בכפר חווארה. חתולה ג'ינג'ית קטנה וילד בן 6. לילד קוראים טים מהמילה אהבה בערבית, ולחתולה קראו בוסה, נשיקה. אני מנסה לדמיין את בוסה מגרגרת, מתחככת עם זנב מורם על רגליו של טים. מייללת יללה מתפנקת ומבקשת תשומת לב. קופצת על ברכיו של טים או של אחיו הקטן, עולה על הספה בזמן שטים ראה טלוויזיה, מטפסת מעליו, ובוודאי מסתירה לו כשהוא צופה בסדרה אהובה, מחפשת מקום נוח, רך בין קרית לשמיכה. מתמקמת, משתעה למספר שניות, ואז מותחת את גבה, ראשה, ומתחילה במין תנועות מדויקות וסדורות ללקק את פרוותה. במקצב קבוע של הראש, מעבירה את לשונה מחוספסת על פרוותה. נעצרת, מותחת שוב את ראשה, מרימה רגל אחורית, ועוברת ללקק באותה יסודיות את בטנה, ושוב את גבה ושוב את רגליה. וכך במשך דקות ארוכות עוברת על אזורים שונים כחלק משגרת הניקיון היומית שלה. מלקקת כף רגל קדמית ומעבירה על פניה, על שפמה, על אוזניה, וחוזרת על אותה הפעולה שוב ושוב. טים בוודאי הכיר את מנהגיה של חתולתו הג'ינג'ית, את טקסי הניקיון היומיומיים שלה. ואני משערת שזה היה עבורו מובן מאליו וברור וידוע שחתולים כך נוהגים, כך הם מנקים את עצמם. לאחר שבוסה הייתה מסיימת, היא בוודאי הייתה עושה עוד סיבוב כדי למצוא מקום מתאים, תנוחה נוחה עד שלבסוף הייתה מתיישבת כשגופה נשען חלקו על רגליו של טים וחלקו על הספה. ככה זה חתולים, הם צריכים מגע, וגם ילדים צריכים מגע. ובוסה וטים היו מספקים אחד לשנייה את הצורך הזה, לגעת, בלי מילים, בלי להחליט מראש, בלי לדבר על זה או את זה. היא הייתה מתחככת בו, הוא היה מלטף אותה, והיא הייתה מחזירה לו גרגורים. זו הייתה הברית שלהם, ברית לא כתובה, לא מדוברת, אלא ברית של שתי נשמות, האחת של חתולה והשנייה של ילד, שנקשרו זו לזו מתישהו מזמן. זה אולי נשמע לכם מוזר ואולי גם קצת מכעיס במידה מסוימת לדבר על חתולה בזמן שהמדינה שלנו בוערת, קורסת, מתפרקת. אבל כן, אני רוצה לדבר דווקא על חתולה. חתולה שערב אחד חבורת בני אדם תפסו אותה. בני אדם, לא חיות. בוסה היא חיה, חתולה. מי שתפס והרג אותה היו בני אדם. יש הבדל בין בני אדם לחיות. אותה חבורת בני אדם, גברים צעירים, הגיעו באותו ערב לכפר שבו גרו טים ומשפחתו. תפסו את בוסה החתולה והרגו אותה. איך הם הרגו אותה? אני לא יודעת. כמה מהם עשו את זה? אני לא יודעת. האם בוסה פחדה, נבהלה, ברחה או באה לקראתם? אני לא יודעת. אבל מישהו מהם תפס אותה. אולי הטיח אותה על קיר או רצפה פעם אחת, פעמיים, יותר, או שפשוט ריסק את ראשה וניפץ אותו עם מקל או אבן. מישהו הרג אותה. לאחר מכן לקח את גופתה החמה, הרפויה, הכנועה, וערף את ראשה. קרט אותו, חתך אותו, ניתק אותו מהגוף. אני לא יודעת איך. מדוע אני חוזרת על זה כמה פעמים? כי אני מחפשת את הפועל נכון. המתאים לפעולה שלו, למעשים שלו. לא החלטתי. בכל מקרה, את הגופה והראש שנפרד ממנה, אותה חבורת בני אדם, גברים צעירים, לקחו ושמו בחצר בית המשפחה מול חדר האורחים. חתולה ג'ינג'ית, בוסה, נשיקה שגדלה יחד עם הילד טים. אני מניחה שטים מאוד אהב את בוסה, ובוסה אהבה אותו. כי הרי הם ביחד מגיל קטן, מאז שהוא נולד, כשהוריו הביאו לו אותה במתנה, גורת חתולים ג'ינג'ית שתגדל יחד איתו. למחרת הפוגרום, לאחר שאותם בני אדם, גברים צעירים, צרו על ביתו של טים במשך לילה שלם, וניסו לשרוף אותו ואת משפחתו, עמד אביו של טים מול פחם, מול שברי זכוכית, שלולית של דם שחור קרוש, פחית אוכל ריקה וקרית עם נצנצים
שאליה בוסה הייתה ישנה, עמד וגמגם. בספרו, ספר יוסף, כותב יואל הופמן. מתוך ספר יוסף, עמוד 107. 1938, 9 בנובמבר. יוסף זילברמן תופר. מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר. בנאות דשא ירביצני. על מי מנוחות תופרו, ינהלני. נפשי הוא תופר. ישובב יניחני במעגלי צדק למען שמו. שני אלים צהובי שיער וכחולי עיניים חוצים זה את דרכו של זה בשביל שמימי. גוטן דק, גוטן טאג. האחד מעט קירח, השני אף קרס. ווהינדן, ארבייט, ארבייט. לאן? עבודה. היום יש לפרוס זכוכית קריסטל משובחה מעל ביירן, ריינוס, זאורלנד, הונסריק, שוורצלג וכולי, שהשתקפו כפילינו הקטנים מפילזן ומדרזדן, משטטין ומהמבורג, פדחות פדחות מפרנקפורט וממנהיים, מברלין ומהנובר, פדחות פדחות וגם ממינכן. יוסף זילברמן תופר. גם כי אלך בגיא צל מוות לא יירא רע, כי אתה הוא תופר עמדי. שבטך ומשענתך תופרו, המה ינחמוני. ליישר קצת פה, ליישר קצת שם, בדיוק בזמן. בין הפאטרלנד לשמיים הקדומים, חוצץ עכשיו רקיע שהורכב כהלכה מזכוכית קריסטל משובחה. ובינתיים, עד שיעלה השחר, זאוורקראוט, אבק כוכבים, נקניקיות שביל חלב וכוס בירה מחווית גלקסית. פרוסט, לחיים. יוסף זילברמן תופר, תערוך לפני שולחן, תופרו, נגד צורריי, דישנת בשמן ראשי, הוא תופר, כוסי רבויה. הצליח, הקריסטל כבר מאדים, בייחוד בקטע שמעל ברלין. ראו, גם דרזדן ומינכן משתקפים, הו חגיגה, רק לילים בעירי שיער יש כזאת אסתטיקה. זיקוקים ואשן, זכוכית, קולות אדם, עכשיו הפרק הראשון של הסימפוניה. איזו הרמוניה. יוסף זילברמן תופר, אך טוב וחסד הוא תופר, ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני תופרו לאורך ימים. זיגפריד הניח את האלה והיכה מכה אחת בראשו של אינגלה. מעוצמת המכה הזאת נתקערה גולגתו, ושבר עצם חד כסכין ביטר את מוחו של אינגלה במקום שבו שוכנים החלומות. וכשראה יוסף שדם ראשו של אינגלה ניגר על פניו, נשבר ליבו. והשאר, הלא הוא כתוב בדברי הימים, שיוסף נותר לבדו למעלה ואמר, מיין גוט מיין גוט פאר פארוס הוסט מיין פארלוזן, ומת. ביידיש, אלי אלי למה עזבתני. זיגפריד הניף את האלה בשנייה והיכה את יוסף מכה אחת על לוח החזה. ומעוצמת המכה הזאת נתרסק גם לב הבשר של יוסף. נא, חשב זיגפריד, אני כבר די טוב במקל. ואחרי הבעירה הזאת נותרה גרמניה צלולה כבדולח. בכל מקום אמרו תודה ובבקשה, בהטמעה הנכונה. בחלל האוויר נתפשטו רק ריחות מקובלים. איש לא סתם מנושא השיחה. בדיחות סיפרו לעתים קצובות ובהדרגה.